בנוף הבתים הישנים אשר היו צילי בימי ילדות, חלפו הרבה שנים, חלפו הרבה שנים. נוף הבתים כבר מתפורר וקירותיו נעלמים, חלפו הרבה שנים, חלפו הרבה שנים. בגן העדן של ילדות אשר היה פורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה פורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העצים המתקלפים אשר היו צילי בימי ילדות, כבר נשברו הענפים, קבצה זקנה פתאום. אני הולך ואת איתי והם כולם נעלמים, קבצה זקנה פתאום. איזה יום היום בגן העדן של ילדות אשר היה פורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה פורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה פורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה פורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה פורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה פורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות. אמא, מתי אהיה כבר גדולה? בעוד כמה שנים ילדתי, ויהיה לי תינוק בתוך עגלה, כמובן שיהיה לך ביתי. אמא, לכלב יש אבא? ודאי. וסבא? אולי. לי אין סבא, לך לא. מדוע? כי סבא שלך בשמיים הלא. איך הוא הגיע לשם? עם סולם? לא, זה קשה להסביר, האמיני. כשתגדלי תביני, כשתגדלי תביני. אמא, בלילה חלמתי חלום, והיה שם כוכב עם פנים. אמא, מה זה חלום, תמונה או מקום? זה סיפור שרואים כשישנים. אמא, רונית כבר הבריאה? ודאי. לגמרי? אולי. מה זה דוקטור? רופא? מדוע?
קוראים לו רופא כי הוא איש מרפא. למה כולם לא רופאים רק חולים? כך זה קשה להסביר, האמיני. כשתגדלי תביני, כשתגדלי תביני. אמא ירח זאת אבן כזאת, כן גדולה ענקית ולבנה, אבל היא רחוקה נורא ומאוד, ולכן היא נראית כה קטנה. אמא, תינוק זה בבטן? ודאי. יהיה לך? אולי. לי אין בטן גדולה? לא, אין לך. עכשיו את קטנה אז אי אפשר. איך התינוק שם בפנים כמו פרפר? לא, זה קשה להסביר, האמיני. כשתגדלי תביני, כשתגדלי תביני. ורק אני והתשובות שבפי יודעות את הסוד הגדול, שגם כשגדלים לא מבינים, רק פשוט יום אחד מפסיקים לשאול.